מה זה, מאצ'ו מאצ'ו? מוזיקה של מתרוממים. מה? מוזיקה של מתרוממים. אל תדברי שטויות. למה את עם כובע? שלא יפול לך שכל? כואבת לי האוזן. לאן את הולכת? לשירותים. אנה, מה באמת הולכת לעשות בשירותים? ביבי. תמונה? אני מסתכל עלייך. מי זאת? זו חדשה? כן. היא נראית עם קטע. אתה דפוק. נראית אנורקסית. הבנתי שאתה מחפש את הבת שלך. אז אני רוצה לדבר עם המפקד שלך. המפקד הלא ערבי. הכרתי אחת חדשה מהבית ספר. קוראים לה דנה. לקחתי מסיבות וזה. אז מה? שוכבת גם עם בנות. חברה חדשה. רוצה להתנשק? לא. לא רוצה לנסות? לא. בואנה, לילי. מועטת. טיפשה. בבית ספר הזה כל כך הרבה בנות שרק צריך לעזור להן לראות את האור. אני לא יכולה ללכת. רוצה להיות החברה שלי.